הראשונים והאחרונים בסדר. הקבוצה שלנו מורכבת ממני, מסטס, מאבי ומיוחאי. אוקיי, זה מבנה הארגוני של החברה שלנו. בעצם מינינו את סטס למנכ״ל. הוא היה גם מנהל פיתוח מוצר. יוחאי היה בעצם מנהל התפעול. אני מנהלת השיווק. אבי מנהל הכספים, רכישות ומיזוגים. כמובן שיש פה את פרטי האחריות של כל אחד, אבל אני לא אכנס לזה. אוקיי, ברמת העיקרון, החזון של החברה שלנו היה פשוט להיות מוביל בתחום הענף של האופניים בכלל, ולהיות המותג המוביל בשוק האופניים. וזה בעצם מה שבזכותו ועל בסיסו בנינו את האסטרטגיה שלנו. היה לנו כמה מטרות, ביניהם באמת לחלוש על כל הסגמנטים, לפתח אופניים שהן יהיו מובילות גם באיכות, גם בחדשנות, זאת אומרת, לא להיתקע מאחורה, וכל פעם לדאוג לעשות פרויקטי פיתוח. שוב, לדאוג למתג את עצמנו ולא להזניח את המותג. מה עוד? כל הזמן הסתכלנו גם האם אנחנו מסיעים את הרווחים ודואגים לשיפור וייעול המפעל. ועוד כל מיני מטרות שהצטרפו על הדרך. אז האסטרטגיה, כפי שאמרתי, הייתה מושתתת על החזון ועל המטרות של החברה שלנו, כאשר באמת המטרה העיקרית שלנו, אנחנו החלטנו שהמטרה היא באמת לנצח, אז זה באמת להשיא שווי המניה, ולשם כך, חוץ מהאסטרטגיה הכללית שלנו, פיתחנו איזושהי אסטרטגיה בכל אחד מהתחומים. זאת אומרת שאני כמנהלת שיווק, גם לי הייתה אסטרטגיה, אבל שהיא צריכה להיות שזורה ועולמת את יתר האסטרטגיות, שלא יהיה משהו שנזניח אותו. אוקיי, אז כפי שאמרתי, ברגע שגילינו בעצם שיש חמישה מוצרים, אמרנו אנחנו רוצים לחלוש על כל ענף האופניים, החלטנו שאנחנו קופצים על כל אחד מהמוצרים שקיימים בשוק, ובאמת כאן ניתן לראות. עכשיו שיטות העבודה. היה לנו כמה שיטות העבודה. הבסיס היה לעקוב באופן שוטף על כל הדוחות, כדי באמת לעמוד את הביצועים עד כה, ומה נכון לעתיד. המטרה שלנו, כאילו בין שיטות העבודה באמת היינו, זה כל הזמן לנסות לחלוש על נתח שוק כמה שיותר גבוה, בכל אחד מהסגמנטים. בנוסף, לא להזניח את הפיתוח. מה זה אומר? להיות במעקב תמידי. כל שנה, שנתיים, לעשות פרויקט פיתוח לאחד מהסגמנטים. בתחום השיווק וגם בתחום התפעול, בעצם פיתחנו מודלים חכמים, שזה אקסלים שבנינו, הראינו לכם אותם בפגישות האישיות, לא נעלה פה את כולם במידע הזה, אבל באמת עבדנו לפי אקסלים ששזור בהם כל מיני נוסחאות, שעזרו לנו לקבל את ההחלטות. עכשיו, מדי שבוע, לפחות פעם אחת בשבוע, ניהלנו תקשורת באמצעות הזום, שכל אחד מבעלי התפקידים אמר את דעתו לאחר שהוא ישב באופן סוליסטי על התוכנה ועל התחום ניהול שלו, וככה קיבלנו את ההחלטות. לאחר שהתקבלה החלטה בכל אחד מהתחומים, עשינו מספר הרצות באופליין, אבל היינו מאוד קפדנים וזהירים. כך שכל פעם שינינו פרמטר אחד, בדקנו, חזרנו עוד הפעם, שינינו עוד פרמטר, ממש עבודה סיזיפית, אבל לא קפצנו מעל הפופיק. כל פעם פרט, שלב אחרי, מה שנקרא אגודה לצד אצבע, ככה, זה מה שעשינו. אחרי זה שאמרתם שאפשר לעשות רכישות, בעצם אמרנו, אוקיי, האם כדאי או לא כדאי? בהתחלה אמרנו אולי לא כדאי לרכוש, כי שוחחנו איתכם והבנו שמניסיון עבר, גם היו קבוצות שהצליחו לנצח את המשחק מבלי לרכוש חברות נוספות. אמרנו, אנחנו ננסה עם מגוון חברות. עכשיו, באמת פנינו לחברה קוויווי, שבאמת הייתה מורכבת מהון אנושי נפלא. הם היו אנושיים הרבה יותר מתחרותיים, כך שהרכישה איתם הייתה באופן חלק, קולח,
הכל זרם, לא היה איזה שהם ויכוחים, גם אני חושבת שהיינו מאוד הוגנים ולא גרידים, החלטנו שאנחנו נוטלים בכנס באופן שווה בשווה, ויש גבול את כמה אנחנו רוצים לנצח, כי המטרה שלנו באמת לשמור את היחסי אנוש שלנו עם האנשים שלומדים איתנו את התואר. אז בוצענו בעצם את הרכישה הזו בשנת 2023, ועכשיו אנחנו נציין כמה אינדיקטורים מהדוחות, שבעצם עזרו לנו לבדוק את ההתאמה בין הפעילות וביצועי החברה לאסטרטגיה שנקטנו. אז אני עשיתי איזשהו מדגם של כמה אינדיקטורים, שיעזרו לכם, נמחיש לכם בעצם את הקבלת החלטות שלנו. קודם כל, יש את הדוח הזה, רגע, אני אזיז אתכם מפה כי אני רואה את עצמי. אוקיי, אז פה עשינו דוגמה למשל, נתייחס לעיגולים האדומים דווקא. העיגולים האדומים מתייחסים לאדוונצ'ר, לאופניים הפתקניות בעצם, כך שרואים שמפרויקט פיתוח אחד לשני, אנחנו דאגנו להתייחס לביקוש. בהתאמנו גם את הפן הטכני, וכמובן שהתאמנו גם את הסטיילינג, וככה ראינו בעצם איך התייעלנו, כך שהעלות פר מוצר כל פעם ירדה. למשל, עלה לנו לייצר בתחילת הדרך 275, ופתאום זה ירד ל-166. כך גם היה בליז'ר, וכך גם היה בקינדר שעשינו, זה מוצרים של הילדים, ובעצם בזכות הפרויקט פיתוח, יצרנו יעילות מקסימלית ורווחיות מקסימלית בכל אחד מהמוצרים שחלשנו בשוק. כמובן שהסתכלנו על ערך המניה, אבל ערך המניה שהסתכלנו עליו, זה לא היה משהו שהוא, אתה יודע, גרם לנו לנקוט באיזושהי החלטה ספציפית, אלא זה רק לאחר שעשינו ראייה כוללת של כל הדוחות. אז נתח השוק, זה גם עוד אינדיקציה שהחלטנו. פה סגרנו כל פעם על איזשהו נתח שוק בעקבות הביקוש הנצפה, יש דוח שהרי צופה את הביקושים העתידיים וגם את הביקושים הנוכחיים, אז חזינו לפי הנתח שוק, לפי הביקושים, את הנתח שוק שנרצה בעצם שיתרחש בהרצה הבאה. זה ככה מן הסתם איזה שקופית שבאמת כל הזמן התייחסנו מה, כמה מזומנים יש לנו, מה הרווח שלנו ומה השווי המניה, כמה ההכנסות שלנו מהמחירות, זה עוד אינדיקטור שהתייחסנו אליו, כי בסך הכל רצינו גם לראות באיזה מוצר היה לנו רווחים מאוד גבוהים, היו מוצרים שהחלטנו לא להשקיע למשל כל כך הרבה בשיווק, אם הם לא כל כך רווחיים לנו, והרווח שנובע מהם הוא קטן. זה דוח שממש התייחסנו אליו בקפדנות ובפורטות, מה שנקרא, ולכל אחד מהקטגוריות שמסומנות פה בצהוב, פר מוצר, דאגנו לייחס את הנתונים ששינינו, אני אתן דוגמה דווקא מהתחום שלי, ב-awareness וב-public relation, פה רשום, סתם למשל, אני אדרך לליז'ר, רשום שהאווירנס הוא 0.48 והפאבליק רילשן זה 0.45. אז יש עוד דוח שהוא נקרא Market Information, שבעצם מבחינתנו זה היה האידיאל והשאיפה שנרצה להגיע אליה. כל הזמן השבנו את המצב הנוכחי במרקר צמרי לאידיאל, ואני עשיתי שינויים בתחום השיווק בכל אחד מהענפים ובכל אחד מאמצעי השיווק, כך שבסופו של דבר ה-awareness וה-public relation יתאימו לערך האידיאלי שרצינו, מהמידע אודות השיווק. ככה פעלנו בהתאם לכל אחד מהמוצרים. גם פה התייחסנו כמובן על המחירות ועל הנתח שוק, כפי שציינתי, והאם הוא טעם את מה שחזינו ורצינו לאור ההכנסות. רואים, עברנו על כל אחד מהמוצרים באופן סיזיפי, בשילוב של האקסל שפיתחנו, ואם נסכם, אז ככה אני אתחיל את הסיכום. האמת שזו פעם ראשונה בחיי שאני נוטלת חלק ממערך ניהול של חברה, אף פעם לא הייתי במערך ניהול, תמיד הייתי איזשהו בורג בכלל הארגון, אז באמת התוכנה הזו והקורס הזה גרם לי ליישם הרבה תיאוריות ושיטות ואסטרטגיות שלמדנו במגוון קורסים, כמו שלמדנו
היה לנו את הקורס שיווק, והיה לנו אסטרטגיה עסקית, אז כל מה שלמדנו בתיאוריה, הלכה למעשה, עבר לפה לקורס הזה. הרגשתי גם שהתפקיד שלי עצמו דרש ממני בכלל להפגין עוד פעם עבודת צוות, קושי ארגון וניהול, אם זה באמצעות תיאום פגישות, אקסלים מאוד מסודרים, רוח יוזמה הרבה פעמים כן ליזום ולדחוף, על אף שאין לי בעיה לעשות את זה בשוטף, וכמובן להפגין אנושיות, אבל לא לשכוח את התחרותיות, אנחנו במשחק, והייתה מטרה, אמרתי, שזה להשיא את שווי המניה, וכמובן לנצח במשחק. זהו, עכשיו ניתן ליוחאי, אבי וסטס שותפיי. טוב, שלום לכולם. אז באמת היה משחק שממש נהניתי ממנו, משחק ששואב אותך כמו איזה מונופול מתוחכם, אשתי צחקה עליי שאני כאילו עובד כל כך קשה, כאילו הכסף הולך לחשבון בנק שלי. כתבתי פה באמת כמה דברים שזה ממש יוצר תחושה של תחרות ממש אותנטית מול חמש חברות שונות, וקשה לדעת מה כל אחד יעשה ואיך ההחלטות שלנו ישפיעו, ובאמת קמים לפנות בוקר ככה לראות את התוצאות, ואחרי זה בקבוצת וואטסאפ של החברה, וחושבים, אוקיי, זה נותן עוד דלק לשבוע אחר כך, להמשיך לתת את כל הכוח ולהשקיע, ואם טיפה מפספסים משהו, אז באמת ישר זה פוגע בתוצאות, אבל אם שמים לב לכל הפרטים ומשקיעים, אז ערך המניה עולה, הרווחים עולים. מאוד שמחתי שיש לנו מתחרים מצוינים כמו חברת גורסט, הם באמת אתגרו אותנו בצורה רצינית. חשבנו גם לעשות השתלטות עוינת על אלפא, אבל הבנתי שזה בלתי אפשרי. סיפרנו את האפשרות, והם באמת היו קשים להשגה. שמחנו שבמוצאי שבת, בדקה 99, חברת קוויווי הסכימה שנרכוש אותם. כולם היו במסע ומתן עם כולם, והיה ברור שחייבים לעשות רכישה, ושמחנו ש... צריכנו לבצע רכישה של קוויווי. חיסכון בהוצאות זה דבר מאוד מאוד חשוב, לשמור על שורת הרווח, לא להיות בזבזנים. כל שקל שחוסכים בא לידי ביטוי בערך מניה ובמוזמנים. הקפדה להתאים לשוק, תיקון תוך כדי תנועה של מוצרים, וצפי ביקוש של השנים הבאות, להתאים את גודל המפעל, שלא יהיה בזבוז של כסף וכוח אדם. זהו, תודה רבה, היה ממש כיף. עכשיו ניתן לאבי לדבר. כן, אתם שומעים אותי? כן. אז ככה, אני... בהתחלה זה התחיל קצת מנומנם, והיה נראה לי כאילו הציפיות שלי לא היו כאלה גדולות, לא, לא... זה לא היה נראה משהו שיכול לאתגר, כי העומס בעבודה, וגם עם הסיפור של הקורונה, אז התחלתי לעבוד מהבית, וזה היה נראה כזה משהו שלא התרומם לשום מקום, ובסדר, נעבור את הקורס. פתאום זה התחיל להתרומם והתחיל לאתגר, פתאום אנחנו מקום ראשון בסיבוב הראשון, ופתאום הלחץ לשמור על המקום הראשון כל הזמן, לראות שאנחנו לא עושים טעויות, ו... כמובן, ההדדיות בין החברים לקבוצה זה פתאום יש מחויבות ויש רצון לתרום מה שאתה יכול. ולאט לאט זה ממש כמו שכולם אומרים, זה סוחף אותך, אתה קם בבוקר והדבר הראשון שאתה מסתכל בקבוצה לראות איפה אתה עומד מבחינתה, איפה אתה עומד אם אנחנו עדיין מקום ראשון או שאנחנו ירדנו למקום שני, אפילו לפני הוויינט אנחנו כולנו בתוך הקבוצה ומריצים כל הכבוד, ובוא נעשה ככה ובוא נעשה ככה, אני יכול לשתף אתכם בפעם אחת שמישהו זרק, כנראה שבסבוב הבא אנחנו נרד למקום השני, או זה היה כאילו, או לאן אנחנו הולכים. אז באמת כל הכבוד לכולם, אני התברכתי בקבוצה שכולם אנשים, שהיה לי ממש כיף לעבוד איתם, הם חבר'ה אחד-אחד, עיניו היא, בוא נגיד, המנוע שדוחף את הכל כמו בולדוזר, כל הזמן לעשות, לקדם, היא המנוע, יש את יוחאי, שהוא המנווט, הוא יושב על ההגה וסוחב שמאל הימינה, וסטאס, שהוא המוח שיושב מאחורה, והוא הקופסה השחורה שיודע
הכל לאן צריכים לכוון. אני השתדלתי לשבת, לא להפריע הרבה כדי לראות שאנחנו זה, ואיפה שיכולתי לתרום מהחלק שלי, עשיתי את זה. היה באמת משחק מרתק, כל הכבוד, תודה לכולם, תודה לחמוס ולגנית גם כן, היה באמת מרתק, ובכיף, תודה. תודה. איזה כיף זה לשמוע אתכם, זה באמת, אם באמת יש הנאה למרצה מקורס, זה לשמוע אתכם. אין הנאה יותר גדולה. באמת אין הנאה יותר גדולה מזה. תודה. רציתי להגיד משהו, אתם אמרתם את זה במילים אחרות, אבל פעם, לימדתי קורס בחדשנות, חדשנות יצירתית, והייתם התחלתי את הקורס במה זה מערכת, או יותר מדויק, מה החלק הכי חשוב במערכת? אחרי שאתה יודע מה זה מערכת, מה החלק הכי חשוב? והתשובה הנכונה זה שכל החלקים שווים אותו דבר. אם מסתכלים על הגוף, המוח והלב שווים באותו רמה, כן? כי אם לא, הגוף לא יעבוד, כן? מכונית, מה יותר חשוב? הגלגלים או המנוע? אז כולם יגידו המנוע, אבל לא נכון, בלי הגלגלים האוטו לא ייסע. כלומר, כששמים צוות ניהול, כולל כל החלקים חשובים, כל מנהל ומנהל בצוות הוא חשוב בדיוק באותה רמה. כי רק ככה המנוע, רק ככה המכונית נוסעת, רק ככה החברה מנצחת. ולשמוע אתכם, אתם אומרים את זה אפילו יותר יפה מהאנלוגיה שאמרתי עכשיו. זה ממש תענוג לשמוע אתכם. ממש תודה לכם אפילו, להנאה שגרמתם. כל הכבוד ושפו. עיניו, עבודה מדהימה, וכל חברי הקבוצה. האמת, בדרך כלל, בקורסים של נדלן, כן, לא הצלחנו להגיע לרמה הזאת, אני חושב שהשנה זה היה אולי הרמה הכי גבוהה, בייחוד, כשיש לנו גם את הקורונה על הראש. אז ניקח את זה ביחד, אני רוצה להגיד לכם שפו לכיתה, מאחל לכם הצלחה גדולה מאוד בהמשך. טוב, בהקשר לאנלוגיה של הרכב, אז בתור המנכ״ל והנהג, הכי חשוב היה מבחינתי זה שכל אנשים, באמת כל אחד התאים לתפקיד שהוא עשה בול. זאת אומרת, אם היינו שמים את יוחאי על פרסום ואת עיניו על מפעל, אני ממש בספק שדברים היו נראים איך שהם נראו. נאמר הכל כבר על הקבוצות, על האנשים, על היחסים, אני לא ארחיב שם.